השעה 5:00 בבוקר, הנה כוכב השחר. אנחנו עולים לקראת אלוקיך ישראל. איזו זריחה מדהימה, איזו זריחה מדהימה לכיוון מזרח. עוד מעט עולים אל המקום אשר בחר השם. עשרות אלפי אנשים מגיעים בשנה להר הבית, ובכל זאת הרבנות הראשית לישראל אומרת שאסור. השעה 7:00 בבוקר, תראו כמה אנשים מגיעים לפנינו, מאחורינו, וזה יפה מאוד. אז באמת הרבנות הראשית אוסרת את זה, למרות שהלכתית אי אפשר לאסור. לפי ההלכה מותר לעלות למקומות שמותר. אולי הרבנות אמרה שאסור כי אנשים לא ידעו איפה מותר, אבל אם הולכים עם הדרכה נכונה ומנחיה איפה מותר לדרוך ואיפה אסור לדרוך, אז אין שום בעיה. אז אנחנו הולכים בכובד ראש אחרי שלמדנו את ההלכות ונכנסים להר הבית. וזיב חיים ברצון על מזבחי, כי ביתי בית תפילה יקרא לכל העמים. כי ביתי בית תפילה יקרא לכל העמים. הנה הכותל המערבי מזווית שלא רואים אף פעם. נכנסנו להר הבית, דביר פעם ראשונה, קרוי על שם קודש הקודשים, רוצה לברך שיחיינו. ותודה לעולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. אמן. אז הנה אנחנו פה, אם היה בית המקדש, היינו הולכים בין הכותרות האלה, בתוך שביל מפואר. עכשיו, עוד מול קודש הקודשים, הנה מהצד השני, מסגד אל-אקצא היום, פה שלמה המלך היה עם כל המגינים שלו. ממש פה בחג הסוכות, העיר עוקדים, שמחת בית השואבה. כל השטח הזה מלא באנשים, ומי שלא ראה שמחה בית השואבה, בזמן בית המקדש לא ראה שמחה מימיו. הנה שער הרחמים, סגור. תחת יש קורות עתיקות, קורות עץ שמתוארכות לבית המקדש הראשון. לפני 100 שנה הייתה רעידת אדמה. מסגד אל-אקצא קרס, ואז ראו שיש שם קורות שתיארכו אותם לבית המקדש הראשון. הנה זרוקות פה, סתם מכוסות בסמר. 4 פעמים עלה הכהן הגדול בקודש הקודשים. ערב יום כיפור, היו מכניסים אותם משם, אסור לנו לעצור, צריך להמשיך ללכת. 4 פעמים עלה הכהן הגדול בתוך קודש הקודשים, וכל פעם לצורך אחר, עם המחתה והגחלים והדם, שעושה את כל העבודה, ואנחנו נגיד את זה בתפילת יום הכיפורים, בעזרת השם, בקרוב. אנחנו דורכים על אבנים עתיקות, שכנראה ראו את בית המקדש. זה אבנים ממש בית המקדש. אני לא יודע אם המקומיים פה, הזמניים, שמרטיבים פה את הכל, עושים את זה כדי שנחליק, או כדי באמת לנקום. אסור לעצור, התכוננו. באנו בלי נעליים מעור, טבלנו במקווה, מוכנים, בני בית המקדש, אולי עד סוף הביקור. אנחנו הולכים אחורה, לא להפנות את הגב שיוצאים. כבר שרים ברקע, אפשר לשיר בקול גדול, רק בחוץ. חפיים ורב חסד באמת, זה חסד לאלפים, זה אבון ופשע וחטא ונקי אשר. כל ימי חיי לחזוס בנועם בנועם השם ולבקר בחלום.